פארק הקישון ביום שני, גרין סיטי הפנינג סביבתי. היוזמים שני צעירים, תושבי חיפה, בעלי מודעות סביבתית והרבה אנרגיות. הם התעקשו לערוך את האירוע דווקא במקום שהוא דוגמה למה שאדם יכול לעשות לטבע, גם לחיוב אבל גם לשלילה. תניה כוח עם הפרטים. פארק הקישון יהפוך ביום שני לבמה גדולה של העיר הירוקה. הקואליציה לבריאות הציבור, מגמה ירוקה, המשרד להגנת הסביבה וגופים נוספים יערכו יחד הפנינג סביבתי ענק, ראשון מסוגו בישראל, בשם גרין סיטי. האירוע יעסוק בבעיות ובאתגרים סביבתיים באזור המפרץ. חשבנו שבמקום לנתב את כל האנרגיות שלנו להפגנות ודברים כאלה, אפשר גם לעשות את זה בצורה כיפית, חווייתית, להביא אנשים לראות תופעות, להיות שם, להיחשף לפרויקט של פארק הקישון, שהושקעו בו המון משאבים, ועל הדרך ליהנות. בגדול מה שאני מקווה להשיג זה שאנשים פה יתעוררו. התעוררות של אנשים למצב הסביבתי שקורה פה באזור שלנו, שכולם פה ישנים ברמות על, ואנחנו רוצים להעיר את כולם על מנת לגרום לשינוי סביבתי. חוץ מזה יהיה דוכנים של כל מיני מוצרים ירוקים, יש את המרינה עצמה שהיא מריבה, יאכטות. וזה לא הכל. ההפנינג יכול גם כנס מקצועי בנושא הסביבה, הופעות חיות, מתנפחים ופעילויות לכל המשפחה. המקום שנבחר לאירוע, פארק הקישון. ולא במקרה. הנחל המזוהם שעובר שיקום הוא הדוגמה לכך שאפשר גם אחרת. אנחנו הבטחנו להחזיר את החיים אל הנחל, ואנחנו מקיימים. דווקא עכשיו, בתקופה הזאת של האביב, עם הפריחה, אפשר לראות את הנחל במלוא הדרו. הושקעו שם המון משאבים כדי להחיות את המקום הזה, והצליחו לעשות את זה. מטרופולין חיפה עדיין לא ירוק ולא עומד בסטנדרטים הסביבתיים, אבל אנחנו בתהליך חיובי, וצריך לציין את זה ולראות את הפנים קדימה, לראות את העתיד. אז ביום שני, חול המועד פסח, מ-10 בבוקר ועד שעות החשיכה, כל תושבי המפרץ שאיכות הסביבה חשובה להם, מוזמנים להגיע, ללמוד וליישם. הכניסה חינם. קופצים לעין הוד עכשיו, גם שם מבטיחים